אלוהים, אף אחד לא מאמין שאתה מתקשר אליי. גם בעלך בגן עדן. הוא מוסר לך דש. בעלי? אני רווקה? מה שלומך, מקס? הוא נראה יותר טוב היום. על מה את מדברת? תעזור לי לקבור איפסה. מחמיא לי מאוד שפניתם אליי. כבר הרדמתי עם החומר הזה הרבה כלבים. אתה מתכוון להרדים את בעלי עם חומר הרדמה לכלבים? בעלך? הוא מפעיל את השעון. החומרים שלך משתחררים באופן אוטומטי. אתה לא רוצה להגיד לי מה אתה בונה הפעם? אני בונה מכשיר להמתת חסד. מכשיר להמתת חסד על... חבורה של רוצחים, זה מה שאתם. אולי כדאי שנחזור בלילה. כך אנחנו לא מושכים תשומת לב. אתה יודע שאתה על 140? זה 750 שקל. טוב, אני אבטח לה פעם, סע. אתה יודע, אמרתי שביטלתי. אתה אהבת אותו מאוד, נכון? לא כל אחד היה עושה מה שאת עשית בשבילו. אני לא רוצה לעשות בעיות, רק צריך עזרה לאשתי. ממה היא? סרטן ריאות. תגידי, מה את רוצה שאני אעשה? אני רוצה שתרד אליו ושתגיד לו שאתה אולי רוצח, אבל לא רוצח סדרתי. תגיד לי, מה קרה למקום הזה? השתגעו פה כולם. המכונה הזאת זה כמו כוסות רוח למת.